Hallo. Janam, Janam, Janam. Relax, brody. Makara. Gunvuli et auto, bezmatje bazarti, kuzbara, ala kuba chamusta shali. Ani tzech ezrach memaher. Betach memaher. AIG משלם את תביעות הכי ממהר בישראל. אפילו ממהר יותר משייקח לך לשרוף סלט נשואז. אתה מדבר ברציני? אני ברציני. משרד האוצר בדק ומצא. והם, הם ממש רציני. משרד האוצר בדק ומצא. Look and listen. AIG היא חברת הביטוח שמשלם את תביעות הכי מהר בישראל. ועכשיו, במחירים ש... אסור להגיד. אתה לא כמו כולם. למה שתשלם כמו כולם? תרץ אחריו. אבל... מצטרפים חדשים.